תן פיטר! פיטר, אנחנו שמים את זה ביוטיוב! תעלה באו. אל תפחד אחי, בוא. למה? אני, פיטר, אני. חזק, יא בן זונה קדימה, באו. תן לה פיטר! מה אתה עושה? מה אתה עושה, הבן זונה? אני אעלים בו. חבל על הוידאו, הרסת לנו את כל הוידאו! לא, בדק, עכשיו אני עולה עם בר. אתה עולה פיטר? אתה עולה? הנה נצלמו, נו, צלם אלירה, חכה פיטר. ברוך, תראה את הפנים שלך, ברוך. יא רב. אללה ברוך.